מה קורה חברים? היום אנחנו נדבר על פיבונאצ'י. אז בואו נתחיל רגע בפתיחה. פיבונאצ'י זה בעצם יחס מסוים שנמצא במתמטיקה ובטבע. פיבונאצ'י זה בעצם סדרה שהולכת ככה: 1 ועוד 2 שווה 3, 3 ועוד 2 שווה 5, 5 ועוד 3 שווה 8, 8 ועוד 5 שווה 13 וכן הלאה וכן הלאה. מה החוקיות פה? תרשמו אותו על דף ותנסו לעלות על זה בעצמכם. מי שלא הצליח, אז שיבין שזה בעצם כל ספרה ועוד המספר הקודם בסדרה שווה למספר הבא, כלומר 1 ועוד 2 שווה 3, זאת אומרת הספרה במקום השני ועוד הספרה במקום הראשון שווה הספרה במקום השלישי וכן הלאה. היחס שיוצא, אם מחלקים את זה במספרים גדולים, זה בעצם 0.618, שנקרא יחס הזהב. זה מאוד מבלבל אצלי בגרף כי זה לא מה שמסומן, אבל בסדר גמור. בואו נראה. פיבונאצ'י מבחינתי עובד בצורה של תיקונים. כמובן שבשיעורים מתקדמים יותר אני אסביר לכם עוד אסטרטגיות, אבל בואו תראו. נניח ויש לנו גרף במגמה עולה שהולך ככה. זה הגרף שלנו. אז אני ארצה לבוא ולקחת את הפיבונאצ'י, למתוח אותו מהנמוך לגבוה. אופס, אני אצא לי כלי אחר, רגע אני אחליף את זה. זה כלי שנלמד בעתיד. ולמתוח את הפיבונאצ'י. ומה שאנחנו נראה פה זה כל הרמות שאני סימנתי. קודם כל 0 ו-1 זה גבוה ונמוך כמובן. ויש לנו את החצי, את יחס הזהב 0.705 ו-0.79. מה המשמעות? קודם כל, כשאנחנו לוקחים עסקת לונג, אנחנו בחיים לא נרצה לקחת אותה מהפרימיום. מה זה פרימיום? מחיר שהוא יקר. אם אני ארצה לקחת את העסקה שלי מפה, זה כאילו אני קונה נכס במחיר יקר. אני לא רוצה לקנות אף פעם נכס במחיר יקר, אני תמיד ארצה לקנות אותו ב-50% הנחה. אני עדיף לקחת את העסקה שלי מפה. ומתי זה עוד יותר זול? שהוא ביחס הזהב 0.618, תתעלמו מזה שרשמתי 0.62, זה סתם. זה אותו דבר בדיוק. מכאן אני עדיף לקחת עסקאות, כי תראו איזה יחס אני מקבל. אני מקבל יחס הרבה יותר טוב. זה כאילו אני קונה אותו במחיר זול, ומוכר אותו במחיר יקר. אבל אם אני לוקח מפה את העסקה, היחס שלי הרבה פחות טוב. טוב. אז דבר ראשון, נוצרה תנועה ראשונה, אני מותח את הפיבונאצ'י בצורה כזאת. לאחר מכן, אני מותח את הפיבונאצ'י על הטווח הגדול יותר שנוצר. ובסוף, אני מותח את זה על הטווח הגדול מאוד שנוצר. ומה אני קולט? אני קולט שעד לכאן, זה החצי. זה החצי, ואני תמיד ארצה לקחת עסקאות מתחתיו. למה? זה נקרא דיסקאונט. אני תמיד ארצה לקנות בזול ולמכור ביוקר. אני רוצה רגע לתת לכם דוגמה על משהו שאני אישית השקעתי בו והרווחתי מזה לא מעט כי השתמשתי באסטרטגיה הזאת. יש לנו פה את ה-S&P. ה-S&P עלה ממחיר 4,133 למחיר 6,175, ומה שאני אמרתי זה טוב, אני לא יכול לקנות פה במחירי פרימיום. זה מחירים שהם יקרים לי, הם נורא יקרים לי. אז מה אני אעשה? אמרתי טוב, בוא נמתח את הפיבונאצ'י ונראה איפה זה פרימיום ואיפה זה דיסקאונט. מה שאני הבנתי, שכל החלק העליון, כלומר כל החלק שאני אסמן בריבוע, אסמן פה בריבוע אדום, אלה מחירי פרימיום. לא סמנתי באדום, רגע. אלה מחירי פרימיום. כל מה שמתחת, בריבוע הירוק, אלה מחירי דיסקאונט, כלומר מחירי הנחה. אז אני ראיתי שאנחנו מגיעים לפה למחיר ההנחה, ושימו לב גם לאיזה מספר הגענו בדיוק ליחס הזהב, תחשבו שזה 0.61, זה אמור להגיע בערך לכאן, הגענו ליחס הזהב, ומה שעשיתי, זה אני באתי וקניתי כמויות מאוד גדולות ביחס למה שאני קונה בדרך כלל, ומה שקרה באמת, קיבלנו עלייה מטורפת כלפי מעלה, שהרווחתי ממנה יפה. למה? לא בגלל זה אסטרטגיה מטורפת, בגלל הבנה של מחיר. מה זאת אומרת? הסתכלתי על התמונה הגדולה, הבנתי שאנחנו במגמה עולה, שדרך אגב מתקשר לשיעור הקודם שלנו, שאנחנו יוצרים לנו נמוך, ואז עוד נמוך, וגבוהים יותר, ופה יש לנו גבוה, ופה אנחנו יוצרים גבוה יותר,
ונמוך נמוך גבוה יותר, וכן הלאה וכן הלאה. הבנתי שאנחנו במגמה עולה, אז מה שאמרתי, טוב, מה שאמור לקרות בשוק, זה כנראה שאנחנו נתקן לאזורי ההנחה, אני אוכל לקנות בהנחה, ואחרי זה אני אוכל למכור באזורים האלה, שדרך אגב אני כרגע, באזור הזה בערך, מכרתי את רוב ההחזקות שלי. למה? בסך הכל כי עשיתי מספיק רווח, לא כי אני חושב שהולכים לקרוס. אז זהו בגדול על השיעור היום לפיבונאצ'י. אם יש שאלות שאתם לא מבינים תשאלו בתגובות. יש לי עוד משהו להוסיף? לא, זהו.